ואולי תזכו בפרס מתן נייד לסמארטפון. מתנת בנק הפועלים, בנקאות חדשנית בשבילך. אחרי שנדמה שכבר ראינו הכל בתחום השיווק הוויראלי, מגיע גימיק חדש, סרט חברתי שכל אחד יכול לקחת בו חלק, אפילו את, טל רימון. אביב, תגיד, אתה מפחד מספמים? למה שאני מפחד מספמים? בוא תראה למה. לא בטוח שאני אשן הלילה אחרי הסרט הזה. לא, אתה תישן. מדובר בסדרה חדשה של אינטל וטושיבה בשם The Power Inside. עלילה די פשוטה, חייזרים שנראים כמו ספמים או גבות מחוברות, מאיימים להשמיד את האנושות, וכרגיל, החנון התורן מגלה שהוא הנבחר להגן עלינו. זה נראה כמו סרט הוליוודי לכל דבר, אפילו משחקים בו כוכבים כמו הרווי קייטל וקרייג רוברטס. נראה מרשים, אבל איפה את ואני נכנסים לתמונה בדיוק? אז זהו, אנחנו לא בדיוק נכנסים לתמונה, אנחנו נכנסים לתוך הסרט. So in order to make this work, we really need help from the audience. Any of you worth a damn in a fight? Anyone can play someone who's been stashed. You submit an audition and you might just find yourself in the film. Or you can help our lead character defeat the stashed by sending in a video of yourself shaving a mustache or ripping a fake mustache off your face. We need guys and girls to get rid of your mustaches, facial hair and brow hair in the most creative way possible, but do not hurt yourself. So pick a side and you might just see yourself in the film. כן, אז אחרי שהגולשים מעלים את האודישן או התמונה שלהם באתר, הם ישולבו בפרק הבא. הפרק השני, אגב, עולה לרשת ממש היום, ויכול להיות שאתה ואני נככב בו לאור האודישן המוצלח שלנו. טוב, אני בוחר ברעים, כי אני איש רע בפרק שלי. אודישן, נאו, אוקיי. הופה, פלי, לא? אני שוקל גדול שפם עכשיו. תכלס יפה לך השפם. נכון, והעיניים, גם. מאוד. אני, אגב, הצטלמתי בבית וקיבלתי רק גבות מחוברות. מה אתה אומר, יפה לי? אני חשבתי שזו את לפני טיפול קוסמטי, לא ידעתי שזה... אתה יכול להיות אכזרי כשאתה רוצה שאין דברים כאלה. אני חושב שאת צריכה לעשות הסבה לזומבי מקצועית. אני מקווה שיקחו אותי לסרט בתור זומבית מקצועית. טוב, אנחנו מחכים לתוצאות. נעדכן גם על זה, טל רימון, תודה רבה. תודה, לילה טוב. תראי מה זה, סיוון, את קיבלת בובה ואני קיבלתי את...